תשימו לב רבותיי, כשאנחנו היינו בגן הילדים, בט"ו בשבט הגננת עשתה את התנועה הזאת, ואמרה העץ צומח, אבל היא עבדה עלינו בעיניים. בצורה הזאת אפשר להגדיר רק את זה שהעץ לוקח מים מהאדמה, אבל בעצם הגדילה האמיתית נעשית מלמעלה למטה. מהעלים נוצר מוהל, שבעצם זה נוזל ששינה את התכונות שלו, ויש שם עודף, ואחרי שיש פוטוסינתזה יש עודף של גלוקוזה, זה נקרא מפל ריכוזים בביולוגיה. ברגע שיש עודף של חומר מסוים, הוא מחפש מקום ללכת, ואז הוא הולך דרך הקליפה. בין הקליפה לבין העצה, זה נקרא שכבת השקפה, עוד מעט תראו את זה, והוא יורד למטה עד לקצה הגזע, ויש חריצים שמובילים מהחוץ של הגזע עד למרכז, שנקראים קרני הליבה, וככה בעצם העץ מזין את עצמו.